בסייעת הדשמה המשיכים סימן קוף ד' סעיף ה'. למדנו בשיעור הקודם מתי מותר להפסיק באמצע 18, מתי אסור להפסיק. כעת פוסק המחר בכל מוקם שפויסק, אם הוא עשה הפסקה באמצע 18, אם שוהו, אפילו בשתיקה באלמה, בלי שום דיבור, ואפילו בין ברכה לברכה, אבל כזו שהיה גדולה כדי ליגמו ירס כולו, שבזמן זה יכל להתפלל מתחילת 18 עד סוף 18, הוא מובא כאן בצד, היינו עד המבורך שמו ישראל בשולים, אלוקי ניצור לא נכלל בזה, וגם הפיוט עם החזות השעץ לא נכללים בזה. אפילו הוא עומד בסוף התפילה, לא משארים כמה זמן מכאן עד סוף התפילה, אלא מתחילת 18 עד סוף 18, אם הייתה כזו שהיה חויזר לראש. אבל אם הוא שעה כמה פעמים וכל פעם קצת, אז לא מצרפים את כל השעיות ביחד. צריכה להיות שהיה אחת ארוכה שבה הוא יכל להתפלל מתחילת 18 עד סוף 18. מובא כאן מצד מגרח קניאבסקי שאם רוצה לשעות באמצע התפילה כדי לערב ולכוון יותר, מותר לפי הצורך. על כל פונים, מביא המשתברורו שבאמת זו מחלויקס גדולה בראשונים. יש אומרים שזה דווקא עם השעייה הייתה מחמס אוינס. אבל אם השעייה הייתה לא מחמס אוינס, לא חוזר לראש. ולמעשה אנחנו נוהגים לפי אחרו הסרמו ליל בסימס המחני אין קרישמי, כדעס הפוסקים שהוא חוזר לראש רק שהשעייה הייתה מחמס אוינס, אז גם כאן מדובר שהשעייה הייתה מחמס אוינס. אבל בזה נחלקו הפוסקים. יש אומרים שגם באופן שהיה צריך לעצוק בו באופנים שדיברנו בשיעור הקודם, מפני הקרב או שור שבא כנגדו, או שפסק מחמת ליסטים, זה גם נכנס בכלל הזה שהפסק מחמס אוינס. כי למעשה בזמן הזה הוא היה מופקע מתפילה מחמת האונס הזה. ולכן חוזר לראש, אבל יש אומרים לא. אוינס זה רק אם מצד עצמו או מצד המקום הוא היה מופקע מתפילה. הוא לא היה נקי, המקום לא היה נקי, כמו שלמדנו ליל ביחס קריש מכאלו דוגמאות. מה שאין כאן אונס צדדי של אקרוב או שור, זה לא נחשב כשיהיה מחמס אוינס. למעשה, המוגנבור מדבר אחרונים אחרים, שבתפילה גם אוינס צדדי נחשב כאוינס. כי למעשה יש ראשונים שסברים שבתפילה גם הפסק של המחמס אוינס, אז גם צריך לחזור לראש. אז הקולפונים, באוינס כזה גם צריך להחמיר. בקריש מבשר עניינים, אז רק עם אוינס מחמס האיש או המקום. מביא המשתברורו מהפריחות, אם לא חזר לראש, אלא המשיך מאיפה שהוא החזיק, סיים את סוף 18, צריך לחזור ולהתפלל את כל 18. אבל מוסיף המשתברורו דהיינו רק שהיה אוינס גמור, מחמת המקום או מחמת האיש. אבל אם היה אוינס ליסטי מקאי גבנה, אז כיוון שיש פוסקים שסוברים שבאופן כזה לא צריך לחזור לראש, אז בדיעבד יכול לסמוך עליהם ולא יחזור ויתפלל. ממשיך המחבבים לו, הוא לא שעה בשתיקה כזו גדולה כדי לגמור את כולו, אבל שעה הרבה. כי אם הוא שעה רק כדי לגמור את אותה ברכה, אז מספיק לחזור לאותו מקום. אבל הוא שאל שיהיה למשל לגמור את כל הברכה, חויזר לתחילה סברוכה שפוסק בו. למעשה מובא כאן בצד שהברלוכה לאי סותר את עצמו, שאם הוא שעה רק כדי לגמור סברוכה, גם מספיק שזה יחזור למקום שפסק, רק אם זה שיהיה יותר ארוכה מזה. למה באמת פוסק ככה מחבר? כי הוא סובר שתפילה יותר חמורה מקרישמה. בקרישמה ובריחוי סויים הוא עשה הפסק של פחות כדי לגמור סקולו, ממשיך מאיפה שהפסיק. בתפילה, ברגע שזה ברכות, הברכה התקלקלה שעשו הפסק באמצע ברכה, ולכן חוזר לראש הברכה. הבין ברכה לברכה, כמובן ממשיך מאיפה שהוא מחזיק. למעשה החיודום כותב שבדיעבד, אם לא חזר לתחילת הברכה, כיוון שהשלים הברכה, לא יחזור על אותה ברכה. זה הכל דעת השולחן ערוך. המוגה גיבוירים וכמה הביאור הגרו, הם מסכימים לא כך, אלא בכל מקרה שהוא לא שעה כדי לגמור סקולו, הוא לא צריך לחזור לתחילת הברכה, אלא מאיפה שהוא מחזיק, משם הוא ממשיך. המחבר כן סובר שחוזר לתחילת הברכה. אומר המחבר, ואם פוסק בגימל ראשוי נויס חויזה לראש, ואם באחורי נויס חויזה לרצי, כי שלושת הברכות הראשונות ושלושת הברכות האחרונות, הן נחשבות כברכה אחת. ולכן, אפילו אם לא שעה כדי לגמור סקולו, חוזר לראש התפילה או לרצי. אבל לפי הגרוב המוגינגי בוירים, אז שוב, חוזר רק למקום שפסק. כותב החיודום, שהיינו דווקא כשסיים כבר הברכה. אבל אם הפסיק באמצע ברכה, אינו חוזר לתחילת אותה ברכה, כשכל באמצע לא נקרא חזרה לתיקון הלשון. דהיינו, דווקא למשל הוא עשה הפסק בין אתו גיבור לאתו קודש, אז הוא צריך לחזור לראש התפילה, כי כל שלושת הברכות הם אחת. האם באמצע הברכה הוא עשה הפסקה, אז מה שהוא חוזר זה רק תיקון הלשון, אז מספיק לחזור לתחילת אותה ברכה.
אביר הלוכה לאלון משווה דין זה למי שאמר מוירד הגשם בקיץ בטעות, שלא צריך לחזור לראש 18, אלא לראש הברכה של אתו גיבור. אבל החזון איש חולק, הוא אומר אמת, אם הוא אמר רק מוירד הגשם, שהוא לא היה כאן הפסק, אלא הפסיד מטבע הברכה, מספיק לחזור לתחילת הברכה. מה שאין כן מסע שיהיה והוא קיקל את הברכה, אז הוא חולק על החיודום שכן יחזור לתחילת 18, ועדים בשלושת האחרונות יחזור לתחילת רצאי. סעיבוב, אמרנו שאם שעה כדי לגמור אסכולו חויזה לראש, באיזה קצב? עוד אמרינם משור כדי לגמור אסכולו בקוירה משערינן, לפי הקצב שלו, המחר בנקת לושן קוירה כהמקור הוא מקרישמה, כאן מדובר במספל על משערינן. ובא כמצן מגרח קניאסקי שמסתבר שלפי הקצב שהוא כעת התפלל, אם יש לו כל פעם קצב שונה, ונשאר בצורך יום. ממשיך המחבר, עם סוך בתפילה, אדם שדיבר באמצע תפילה, דינוי לעיר חזורי כדין אף סוקוי סאמורוי בסימן זה. דהיינו אומר המשתברו, אם סך באמצע הברכה שיחה מועטת, אפילו אם לא שעה לדי כדי לגמור את אותה ברכה, חוזר לראש הברכה כי הוא קלקל את הברכה. ואם שעה לדי השיחה כדי לגמור את כל התפילה מראשה עד סופה, חוזר לראש התפילה. אבל לפי מה שביארנו לעיל אומר המשתברו, זה דווקא שהיה על די אוינס. למשל, שהיה כאן אנוס או ליסטי, מה צריך לדבר? אבל אם השיחה הייתה שלא יהיה מחמס אוינס, כי אם בשגגה על ידי זה טעות או שהוא סבר שמותר, אפילו שעה כדי לגמור אסכולו, אז הוא חוזר רק לתחילת הברכה. ואם שר מברכה לברכה, אפילו שעשה איסור, לא צריך לעשות שום תיקון ולהמשיך איפה שהוא מרזיק. אבל זה הכל אם הוא דיבר על ידי אוינס או בשויגיג. אם הוא דיבר במזיד, אז בזה נחלקו הפוסקים. יש אומרים שבכל מקרה, אפילו שיחה מועטת, חוזר לראש 18. יש אומרים לא, כמו שויגג. ולמעשה המשתברו נשאר בצורך איון גודל. מוסיף המשתברורו, הוא הדין אם הזכיר מאורע שלא צריך להזכיר אותו, למשל, באמצע יום חול, הוא אומר יאללה ויובוי. אז כאילו הוא סך, שאז אם הוא שוק דגמור עסקו לו חוזר לראש, ואם לא, חוזר לראש הברכה, ויבואר לכמו בסוף סימן קופחס. למעשה, שם הוא כותב שרוב האחרונים סברים שדינוי כסך וצריך לחזור לראש הברכה, לא כמו שכתב שם השולחן ערוך, ושהרציון נשאר בצורך איום בדעת הגר"א, שהוא הרי סובר שבהפסק באמצע ברכה לא צריך לחזור לראש, האם בזה יותר חמור, כי הוא הזכיר כאן דבר שלא צריך להזכיר, הוא ייתכן שבזה הגר"א מודה שצריך לחזור לראש הברכה. עד כאן הדף היומי.